במיטות צמודות זו לצד זו במצב קשה, מאושפזות הם וביתה בת 12 במחלקת הקורונה בבית החולים אסותא באשדוד. זה לא שפעת שאומרים משהו קל, וירוס קל, שפעת, ממש לא. אנחנו עברנו 7 מדורי גיהנום מבחינת התסמינים. השתיים הגיעו לבית החולים בתחילת השבוע לאחר שסבלו מחום גבוה, אז נבדקו והתגלו חיוביות לקורונה. במהלך הימים מצבן שלהם וביתה מדרדר וכעת מוגדר קשה, הן מאושפזות יחד, ובשלב הזה אינן מחוברות למכונת הנשמה. אתה מקבל את כל הווירוסים ווירוס אחד, כאבי בטן, שיעול, הקאות, שלשולים, חום, קושי נשימתי, כאבי גוף, התכווצות של כל מה שאתה רוצה ולא רוצה. רצינו להפעיל את מיטב הרגישות שאנחנו מסוגלים, ולכן השפזנו ילדה במחלקיים של מבוגרים, כדי שהיא תהיה יחד עם האמא שלה, כאשר צוות הטיפול משלב גם את הצוותים של מחלקת ילדים. ככל הנראה, החיים לצד קורונה יכריחו אותנו למצוא את אותם פתרונות יצירתיים כאשר יש הדבקה במשפחות או בסיטואציות מאוד מיוחדות. בני המשפחה שסרבו להיחשף סיפרו שבבניין שבו מתגוררת המשפחה באשדוד אותרו שכנים נוספים שחלו. כרגע בעיר כ-800 חולים פעילים, אבל המספרים שם יורדים יום-יום. והבוקר בשורה מעניינת שיוצאת מהאוניברסיטה העברית. קבוצת חוקרים שניתחה את המספרים שמפרסם בכל יום משרד הבריאות טוענת, הושגה שליטה על הגל השני. מה שאנחנו רואים זה בלימה בעליית החולים הבינוניים והקשים. ראינו עלייה מאוד מהירה שהתחילה כ-10 ימים אחרי פתיחת אולמות האירועים. ואחרי שהתרענו על זה, באמת הייתה סגירת האולמות, ראינו התמתנות בקצב העלייה הזה. לדברי החוקרים, לפי שעה אין צורך בסגר או בהגבלות נוספות, אבל קובע המחקר, כדי לבלום את הגל השני, ההגבלות הקיימות היום צריכות להישאר כפי שהן. אנחנו רואים בהחלט אפקט מגן לסוגיות של התקהלויות במקומות סגורים, צריך לחזק את הנושא הזה, אבל אין מקום להטלת עוד הגבלות וסגרים מעבר לזה. למרות הבשורות החיוביות, המודל של החוקרים חוזה דבר נוסף. על פיו, בשלושת השבועות הבאים ימותו כ-200 חולי קורונה שנדבקו במהלך הגל השני.